הנציג מסתכל עליו, מסתכל, אומר, רגע, רגע, שנייה, זה לא טוב. הוא אומר, לא, מה זאת אומרת, זה לא טוב, זה טוב. מה לא טוב? הוא אומר, לא, זה לא טוב, כי צריך 48 שעות, ולך יש 72 שעות. באותו רגע, אני מרגיש כאילו קיבלתי בוקס בבטן. שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט שלי, והפעם הולך להיות סיפור אישי מאוד מאוד מעניין, ואיך התמודדתי איתו. אני רוצה שתיקחו מהסיפור הזה כמה שיותר ויטמינים ופשוט תשתמשו בזה אחרי זה בחיים האישיים שלכם. הסיפור קשור לטיסה שהייתה לי לא מזמן לדשא לרוסתי. טסתי אליה בהפתעה וכמו תמיד הייתה איזושהי הרפתקה, ואנחנו נתחיל בסיפור. אז לפני כמה שבועות החלטתי שאני טס לדשא, סגרתי כרטיס מעכשיו לעכשיו, החלטתי להפתיע אותה ולא לספר לה שאני מגיע. כמו שאנחנו עושים בדרך כלל, קובעים, מתכננים ונפגשים איפשהו, או שאני מגיע אליה או שהיא מגיעה אליי. החלטתי שהפעם אני עושה את זה בהפתעה, שזה מתחבר מצוין לפרק הקודם בפודקאסט שלנו על זוגיות. סגרתי כרטיס, עשיתי בדיקת קורונה, עשיתי את הבדיקות כמובן, מה אני צריך בשביל להיכנס, ואיזה בדיקה, וכמה שעות, ומה התהליך, כי ההנחיות משתנות כל הזמן. נכנסתי לאתר של אל על, ראיתי שלכניסה לרוסיה צריך בדיקה 72 שעות, מצוין, זה היה שבת, הלכתי לעשות בדיקה, הטיסה היא ביום שלישי בבוקר, יש את ה-72 שעות. מגיע יום שני, אני עושה עם דש ארוחת ערב בפייסטיים, מסיים את השיחה, אומר שאני הולך לישון, אני מתארגן ויוצא בינתיים לשדה, מגיע לשדה, נכנס, חבר'ה, משהו מטורף, תור ענק, מיליארד אנשים, תור פסיכי, לוקח לי שעה וחצי בהמתנה להגיע בכלל דלפק של הצ'קין. מגיע לדלפק של הצ'קין, שם את המזוודה, מבסוט, אומר לו, מביא לו את הדרכון, הוא שואל אם יש לי אזרחות או בדיקת PCR, מביא לו כמובן את הבדיקת PCR. נציג מסתכל עליו, מסתכל, אומר, רגע, רגע, שנייה, זה לא טוב. אומר לו, מה זאת אומרת, זה לא טוב? זה טוב. מה לא טוב? הוא אומר, לא, זה לא טוב, כי צריך 48 שעות, ולך 72 שעות. עכשיו, באותו רגע, אני מרגיש כאילו קיבלתי בוקס בבטן. למה בוקס בבטן? כי כבר היו לי כל כך הרבה טיסות שבסוף לא הצלחתי להגיע ליעד בצורה נורמלית, שאמרתי, רגע, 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 זה לא קורה לי עוד הפעם. ואתם מכירים את הסיפורים האלה, אני בטוח. ואני אומר לו, מה זה לא טוב, אחי? 72 שעות, זה מה שצריך בשביל להיכנס לרוסיה, נקודה, בדקתי באתר של אלעל. הוא אומר, לא, תן לי טוב, אני לא יודע, לך לאחראית. טוב, הולך לאחראית, מביא לה את הבדיקה. היא מסתכלת, לא, זה לא טוב, אתה לא יכול לטוס. אמרתי, מה זה אני לא יכול לטוס? תני לי טיפה הסבר, מה קורה? ראיתי באתר שאלה 72 שעות, מראה לה את זה, אומרת לי, לא, אבל זה רלוונטי רק לאלעל, וזה רלוונטי רק אם אתה טס טיסה ישירה לרוסיה, פה אתה טס קונקשן דרך טורקיה. אתה לא יכול לטוס. אמרתי, רגע, מה זה אני לא יכול לטוס? אמרתי, לא יודע מה לעשות. אמרתי לה, גברת, תעזרי לי, מה זה אני לא יכול לטוס? ואני כבר מתחיל לאבד את זה, ואני כבר מתחיל להריץ לעצמי בראש, כאילו, תבינו, הראש לנו עובד. אני כבר מתחיל להריץ את זה בראש, רגע, זה הפתעה לדעשה, אני בכלל לא יכול לטוס אליה, מה קורה? זה הפתעה הכי גרועה בעולם. ולא אמין שזה קורה לי עוד פעם, כבר הרסתי את כל המזוודות, מה עכשיו לחזור הביתה? אמרתי, אין מצב, לא מבטרים. נשאר שם, היא בינתיים מתחילה לטפל במישהו אחר, מתעלמת ממני. עכשיו שימו לב, חבר'ה, כל מי שעובד בשדה תעופה, חברים, בצ'קין, תיתנו יחס טוב ללקוחות שלכם. אתם צריכים להאמין שבשבילכם זה עוד בן אדם, אבל בשביל אדם שטס, זה עולם ומלואו, אוקיי? פרסה בשדה זה לא נעים, אז תיתנו עזרה, אל תתעלמו. אז היא התחילה לטפל במישהו אחר, באה כמה ללכת, אמרתי לה, גברת, אני חייב לטוס, תעזרי לי מה אפשר לעשות, מבחינתי לטוס רק לטורקיה, אחרי זה אני אתמודד. אמרה לי, טוב, חכה פה. אני מחכה פה, היא חוזרת אחרי שתי דקות, עם עוד איזה בחור, אומרת לו, טוב, תעשה מה שהוא עשה. אמרתי לה, מה הוא עושה? תלך עכשיו, תעשה בדיקה בשדה. אמרתי לה, מה? אמרתי, תעשה בדיקה בשדה, תחזור, תראה לי שזאת הבדיקה, אני אטיס אותך רק עד לטורקיה, משם תתמודד. עכשיו אני לא חושב פעמה, אמרתי לה, אין שום בעיה, איפה זה? תסבירי לי איפה הבדיקה. הבחור אומר לי, טוב, תלך לקומה ג'י, תצא החוץ, תלך לחניון, תמצא שם את הבדיקה, תעשה את הבדיקה, תחזור. טוב, נשמע פשוט. כמה זמן יש לי עד הסגירה של הדלפק? אמרתי לי, רבע שעה. נראה לי, רבע שעה זה היה חצי שעה, משהו כזה. אמרתי, טוב, אין זמן בזבז, אמרתי, אני יכול להשאיר את המזוודה פה אצלך? אמרתי לי, מה פתאום, קח אותה איתך. לוקח את המזוודה, מתחיל לרוץ. חבר'ה, אני רץ בשדה. טיל, ספרינט למעלית, המעלית לא מגיעה. לוחץ עליה מיליארד פעם מהלחץ, יורד למטה לקומה ג'י, שואל איפה זה הבדיקה, אף אחד לא יודע. מתחיל לרוץ בחניון, כולי כבר מים, חבר'ה, אני מזיע בצורה קיצונית, יש לי עוד איזה 20 דקות עד הסגירה של הדלפק, אני לא מוצא את הבדיקה. שואל אנשים, אף אחד לא יודע.
רץ למקום אחר, אף אחד לא יודע, הפה שלי כבר התייבש, כאילו זה מצב פסיכי. מוצא בסוף את הבדיקה, מגיע לשם, עושה את הבדיקה, חוזר חזרה בריצה. אחד העוקבים שלי שלח לי הודעה באינסטגרם, אמר לי, רון, רציתי להגיד לך שלום, אבל רצת כל כך מהר שאי אפשר לעצור אותך. רצתי חזרה, הספקתי 10 דקות לפני הסגירה, הבחורה יושבת שם, אני אומר לה, טוב, מה קורה וזה, אני עשיתי את הבדיקה, אמרתי לי, רגע, אני בשיחה, בשיחה עם דלת אחרת. אני כולי מים, אומר לה, גברת, אני חייב להתקדם, יש לי 10 דקות. טוב, מסתכלת, רואה את הבדיקה, כאילו שעשיתי, אמרתי, טוב, מה שאתה עושה, אני מטיסה אותך לטורקיה, שם הטיסה שלך לא ממשיכה, אתה לא ממשיך בקונקשן, אתה יורד, כאילו יוצא בשדה, לוקח את המזוודה, ועושה צ'קין עוד פעם, אם הבדיקה שלך תספיק להגיע. אם הבדיקה שלך תספיק להגיע, תעלה ותעשה את הצ'קין, אם לא, נא לעשות, תתמודד, זה מה יש. עכשיו אני מסתכל, אני נוחת, הטיסה היא בחמש בבוקר או משהו כזה, אני נוחת ב7:30 פלוס מינוס, וב9:55 המטוס ממריא כבר. יש לי 2:30 לצאת, לקבל את המזוודה, לחזור חזרה, לעשות את הצ'קין מחדש. במידה ואני אקבל בכלל את הבדיקת קורונה. עושה את הבדיקה, עושה את הכל, סליחה, מביא לה את הדרכון, מסיים את ההשלמה של המזוודה והכל, יוצא החוץ על הבדיקה הביטחונית, חבר'ה תור שלא ראיתי בחיים שלי. אני טס כל חודש, לא ראיתי כזה דבר בחיים. סללום, נחש, לפני הכניסה בכלל לתור. אמרתי, טוב, אם אני מחכה את כל התור הזה, אני לא מספיק לטיסה. יש לי שעה עד להמראה, מהרגע שאני כבר שם. אמרתי, טוב, מה אני עושה? אני עוד בתור והוא לא זז, הוא לא מתקדם. אמרתי, רון, אתה חייב לפעול. אם אתה מחכה עם כולם, והייתי אחרון בדלפה, כאילו הגעתי בעוד שנייה בסגירה. אם אתה מחכה עם כולם, אתה לא רואה את האישה שלך נקודה. אמרתי, טוב, רון, מה עושים? יצאתי מהתור, עשיתי סיבוב, עקפתי את כולם, אין מה לעשות, חבר'ה, לא נעים, לא כיף, התנהגות שלי לא בסדר, אבל אין מה לעשות, כל האמצעים קשרים באותה סיטואציה. עקפתי את כולם, הצטרפתי בכניסה, נכנסתי, הופ, פתחו לי גם משמיים עוד כניסה אחרי זה, נכנסתי משם, תוך 5 דקות הייתי כבר בתוך השדה. אבל לא רגוע, למה לא רגוע? כי אני יודע שאני חייב להספיק כמו נינג'ה, ולקוות שהטיסה תצא בזמן, כדי לצאת ולהיכנס עוד פעם. מגיע לטיסה, נכנס למטוס, אני בלחץ, המטוס מתעכב, הטיסה התעכבה בכמה דקות. בשורה התחתונה נחתנו במקום 7:30, נחתנו ב8. אני נוחת ב8, ב9:55 המטוס ממריא, אוקיי? במקום 7:30. יש לי פחות משעתיים עד שהמטוס ממריא. שתבינו גם הדלת נסגרת רגע גם לפני, ואני חייב לצאת, לקחת את המזוודות, לעשות מחדש צ'קין ולהספיק לטיסה. טוב, מה אני עושה? אני מגיע לבדיקה, יוצא כאילו לשדה, כולם ממשיכים לקונקשן, אני לא יכול להמשיך לקונקשן, אז אני אומר לגברת איפה התור, מראה לי את התור בטורקיה, אני מסתכל וחשכו עיניי. חשכו עיניי, כי התור כל כך גדול שאני מבין שרק לחכות את התור בממוצע, ייקח לי בערך שעה. עכשיו למה אני מבין את זה? כי אני יודע, חבר'ה, אני טס הרבה, אני יודע בערך כמה זמן לוקח כל דבר. אני מבין שאם אני אחכה בתור הזה, אני ייקח לי שעה רק לצאת, בדיקה, לחכות למזוודה, להיכנס מחדש, לא רואה את האישה שלי, לא רק שאני לא רואה את האישה שלי, איך אני גם חוזר, לאן אני טס? מתי הטיסה הבאה? מה אני עושה? בינתיים הבדיקה של הקורונה גם עוד לא הגיעה. עוד לא הגיעה הבדיקה של הקורונה, אמרתי, מה אני עושה? תפסתי שתי ישראלים בתור, אמרתי, חבר'ה, אני חייב לצאת מהתור הזה, תשמרו לי אותו אם אני חוזר. יוצא החוצה, תופס איזה עובדת, אומר, תקשיבי, גברת, חייבת לעזור לי. פספסתי טיסה, אני חייב להיות לטיסה עוד שעה, אבל לא מספיק, תעזרי, אני חייב לעבור מהר ולצאת, אני חייב את העזרה שלך. אומרת לי, טוב, אבל כדי לקחת את המזוודה, אתה צריך ויזה. אמרתי לה, מה? אומרת לי, כן, בטורקיה אתה צריך ויזה כדי לצאת החוצה, יש לך ויזה? אמרתי לה, לא. אמרתי, טוב, לך תבדוק. באותו רגע אמרתי, זהו. סיפור נגמר, עכשיו ויזה, איזה ויזה, מתי צריך ויזה לטורקיה, אני כבר לא יודע מה לעשות, תבינו את הרמת לחץ, אני כולי מים, רץ לדלפק של הוויזות, אומר לי, כן, אתה צריך ויזה, אין מה לעשות, אתה לא יכול להיכנס לזה, אמרתי לו, איך צריך ויזה, אף אחד לא אמר שאני צריך ויזה, אומר לי, כן, אתה צריך ויזה, מתחיל להריב איתו, אמרתי לו, רגע, אדוני, אני מישראל, אתה בטוח שאני צריך ויזה, אומר לי, ישראל, לא ויזה, לרגע נשמתי, הבנתי שאני לא צריך ויזה, רצתי אל האוטו, אמרתי, תקשיבי, תעבירי אותי מקום ראשון בתור, תעבירי אותי, אני חייב לצאת. התחננתי אליה, חבר'ה, התחננתי אליה, עוד שנייה בכיתי לה, כדי שתעשה הכל ותעביר אותי. ואז אמרתי, טוב, תקשיב, לך לתור של הטורקים. תעבור בוויזה של הטורקים. אמרתי, אבל לא טורקי, אין לי דרכון טורקי. אל תדאג, הכל טוב, תעבור בוויזה של הטורקים. רואה את התור של הישראלים, רץ לטורקים, מבין שגם בטורקים יש תור. עומד בתור, ואני כולי, אני כאילו, אני על ספידים, אני לא רגוע. אמרתי, טוב, מה אני עושה עכשיו בתור של הטורקים? אני עומד, כולם שגולים דגולים, מדברים בטורקית, אני לא מבין כלום. אמרתי, טוב, אני חייב
לנקוט פעולה, אוקיי? אם אני מחכה גם בתור של הטורקים, אני לא רואה דשא ואני לא מוכן לקבל את זה. עצרתי את הטורקי שמולי, אמרתי לו, אדוני, סליחה, מצטער שאני צריך לעבור, יש לי טיסה שאני מאחר אליה, תן לי לעבור בבקשה, אמר לי, אין בעיה. והתחלתי ככה, עברתי את כולם, ככה, בסללום, עד הראשון בתור. נעמדתי מול כולם, אמרתי להם, סליחה, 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 I'm sorry, I have a flight, sorry, sorry. נעמדתי ראשון בשורה, עברתי בבדיקה של הטורקים, נכנסתי לטיסה, סליחה, נכנסתי כאילו לשדה, לוקח את המזוודה, שזה הגיע בהפתעה די מהר, ומתחיל לחפש את הצ'קין. בינתיים, הבדיקת קורונה עוד לא הגיעה, חבר'ה, 8, 20 ומשהו, אין לי את הבדיקת קורונה עדיין. מתחיל כבר הצ'קין, התחיל כבר הבורדינג, אם אני לא טועה. טוב, לוקח את המזוודה, רואה שקיבל את הבדיקת קורונה, מפחד לפתוח אותה, אני לא יודע מה יהיה. מגיע לדלפק של הזה, מחכה בתור, מחכה בתור, מחכה בתור, כבר נהיה 8:55, אמרתי, טוב, כבר שעה טיסה, מחכה בתור, מגיע לבחור שלי, מראה את הבדיקת קורונה, הוא מסתכל. טוב, רגע, אבל יש לך דרכון, יש לך ויזה לרוסיה? אמרתי, לא, אני צריך ויזה לרוסיה. אמרתי, לא, אבל אתה בטוח שאתה לא צריך? אמרתי, לא, כן. אמרתי, לא, טוב, לא יודע, הרוסים משנים פה כל הזמן, כל פעם משנים משהו, תן לבדוק. אני באותו רגע אומר, טוב, רון, זה לא הגיוני, עכשיו ויזה לרוסיה, לא בדקת, אבל בדקת הכל, איך זה יכול להיות? קיצור, רבע שעה הוא מייבש אותי, רבע שעה שעברו לי הכי לעד בחיים, ואז אומר, טוב, צדקת, לא צריך כלום, צריך רק את האישור, את הבדיקת קורונה, אתה יכול להיכנס. באותו רגע נשמתי, הבאתי לו את המזוודה, נכנסתי לשדה, הכל בסדר, עליתי למטוס, והגעתי לארץ, והגעתי לרוסיה, גם יותר מזה, גם דחו את הטיסה אחרי זה בשעה. אז הכל הסתדר. עכשיו, למה אני מספר לכם את הסיפורים האלה, אוקיי? למה אני מספר לכם גם את הסיפור הזה? חבר'ה, זה לא פעם ראשונה שזה קורה לי, אוקיי? הייתה לי טיסה שהחזירו אותי חזרה לארץ. הייתה לי טיסה שעצרה אותי משטרה בשדה והחזירו אותי חזרה בארץ והזמינו אותי לחקירה. הייתה לי טיסה שלא העלו אותי בגלל ויזה והייתי חייב לעבור בגבול רגלי דרך גרוזיה כדי להגיע לארמניה. ועכשיו גם זה קרה, אוקיי? תמיד בחיים, מה בעצם המוסר הסקל? תמיד בחיים יקרו לנו דברים. וזה לא משנה כמה עברתם עד עכשיו, תמיד יהיה משהו, בסדר? החיים לא יהפכו להיות קלים יותר, אנחנו נהיה חזקים יותר. והחיים לא יהיו תמיד פיירים, אנחנו לא צריכים לצפות שהכל תמיד יהיה פייר, אוקיי? זה חלק מהמשחק. מה שיקבע בסוף לאן נגיע, זה איך נגיב לכל סיטואציה. איך נתמודד עם כל סיטואציה. עכשיו תראו, אני בטוח שהרבה אנשים יכלו להיות בנעליים שלי, וגם כבר בשדה, ברגע שאמרו להם, חבר'ה, אדוני, 48 שעות, לך 72 שעות, לך מה לעשות, אני בטוח שיהיו אנשים שפשוט היו פורשים. שהיו מרים ידיים, טוב, אני לא אספיק, חצי שעה, בדיקה, לרוץ, לחזור, אני לא אספיק גם, ואם אני לא אקבל את הבדיקה, לא יעלו אותי לטיסה. אני בטוח שהרבה אנשים לא יכולים גם לקחת את הסיכון של לטוס לטורקיה, מבלי לדעת אם הבדיקה תגיע או לא תגיע. ולהילחם כדי לטוס. אז בחיים תמיד יהיו לנו משברים כאלה, תמיד יהיו לנו אתגרים כאלה, תמיד משהו יקרה לנו, ומה שיקבע, האם נצליח לעבור את זה או לא, זה איך נגיב לסיטואציה. ואני יכול להגיד לכם שפה הגבתי הכי טוב שאני יכול, אוקיי? עשיתי את הכל, כל האמצעים כשרים. עקפתי אנשים בתור ולקחתי סיכון והמשכתי, וחבר'ה, כן, רצתי מזוודה בשדה במשך חצי שעה כדי לבוא ולהגיע לאן שצריך להגיע. וכן הייתי צריך להזיע וכן הייתי צריך להתאמץ. וזה חלק מהחיים. הרבה פעמים בחיים זה יקרה לכם, וזה יקרה לי, וזה יקרה לי שוב, וזה יקרה גם לכם. ותיקחו נשימה, תירגעו שנייה, תבינו שזה בסדר. והשלב הבא שאתם צריכים לחשוב זה, אוקיי, מה אני עושה כדי כן לקבל את מה שאני רוצה? מה אני עושה כדי כן להגיע לאן שאני רוצה? ולא להרים ידיים, חבר'ה. להרים ידיים זה הכי קל, זה הכי פשוט, אבל להרים ידיים לא הוביל אתכם להצלחה שלכם. אז מקווה מאוד שתיקחו הרבה מאוד ויטמינים מהסיפור הזה. אני יכול להגיד לכם שזה השעות הכי מלחיצות שהיו לי לאחרונה, במשך כל השמונה, תשע, עשר שעות האלה, הייתי בסטרס פסיכי, אבל זה היה שווה את זה, בסדר? הגעתי לדשא, הייתה לנו את החופשה הכי מדהימה שיש, ואני שמח שפעלתי ככה, ואני מקווה מאוד שכתוצאה מהסיפור הזה ייתן לכם השראה, גם לפעול, גם לצאת מחוץ לקופסה, ולהילחם על החלומות שלכם. אוהב אתכם המון, נתראה בפרק הבא, וכמו תמיד, אל תשכחו לתת 5 כוכבים לפודקאסט שלי, ולתת לייק, אם אתם רואים את זה ביוטיוב. אוהב אתכם, להתראות.